לפני שנראה טבלה מעניינת על גיוס חרדים, היום מאוד פופולרי, לגייס החרדים, כל החרדים מהצבא, נראה מה גמרא לפני הרבה זמן אומרת לנו, מה אברהם עשה? אמר ואברהם רבי אלעזר, מפני מה נענש אברהם אבינו ונשלבו בניו, ו-210 שנה, לפני שעשה אנגליה בתלמידי חכמים, שלמד ברכת חניכה בידי ביתו. נו, אנרגי עשה שימוש ללא חכמים, שלח אותם לצבא, בשביל זה, או מה שעם ישראל סבל. תלמידי חכמים שלומדים תורה, הם שמחזיקים את ישראל, ידוע מפורסם, אפילו פרו ידע, לא שיבד את לוי, והרמב"ם אומר שלוי שלא היה בצבא, ידוע, כן, להסתכל את עבודת השם, אומר הרמב"ם ככה, תלמידי חכמים, אם כן רבותיי, כדאי לדעת את זה, מי יודע איזה מידה דין, תתחזק ותרבה, אולי המטחי צילים שהולכים ממצד גברים, כבר הזעקה למה שיחס ושלום. כן, אני אספר לכם סיפור. כן, רוצים לשמוע סיפור, סיפור? אם כן, הסיפור, אנחנו למדנו בישיבה שנקראת ישיבת רחציים, בכפר חסידים. הייתה השנה שנכנסנו למעשה כבר קצת לפני זה, הייתה מלחמה, נקרא מלחמת סיני. חשבנו, היי, כמה חשוב לעזור, כן, גייס. נו, איכשהו, רבי ללפיאן, מי שיודע, זה היה לו גם גילוי אליהו, הוא ידע הרבה דברים. 5 שנים היינו אצלנו, רבותיי. כשהוא שמע על זה, הוא נתן שיחה. בשיחה הזאת הוא בער כמו אש. ומה הוא אמר? התורה היא אש, אם אתם זוכרים, אמרתם, ראיתם יוטיוב שלי, שהתורה אש, ויצא רק אפשר לנצח. נו, מי שמסתכל, חבל, כמה נפשות היו נחסכות מעם ישראל, אם עם ישראל היו מאמינים בקודם, אותה ממשלה מצומצמת קצת. כן, טוב, מה נעשה? מה נעשה? זה מצב, ראיתי מה שעוצף. אז מה קרה זה, איזה פלאש היה פרשה, זה בוא, מי יודע מה הולך מאחרי זה, מפחיד, מפחיד, שקוראים את כל מה שיכול להיות ויתכן שהיה מאחרי זה, שביא ל-1400 הרוגים. טוב, אם כן, הסיפור כן ככה, רבי אלעזר אמר, המלחמה הזאת לא תהיה הרבה זמן, מה תעזבו את הישיבה, את אש התורה, שמגנה על עם ישראל? יש פסוק, כי מי שיסעו ומי שיבואו, מי שיבואו יעזב את האש של תורה, ייכנס לאש. טוב, אחד מהם, שרינו לא שמע ולא חזר, טוב. סיפור אמיתי, בדידי אבו עובדה, כמו שאומרים, שמענו את השיחה וראינו את רבלה כאש, ממש אדום כאש, והעם. דיבדר ויסן, דף ויסן, מאש יעשר ומאש יעבור. מי שעוזב את אש התורה, חס ושלום, מגיע לאש המלחמה, אש שהורגת. טוב, נו, מי שעדיין מתייחס לדברים, אם לא, לא נראה סבלה. תמנה בטבלה חיפשנו. את הפגישה הטובה של גיוס. The strength of a nation's currency is based on the strength of that nation's economy. And the American economy is by far the strongest in the world. החרדים. לא ביחד משפט ארוך. בכל זאת הפגישה הכי טובה היא גיוס, אתם רואים פה בשחור. והחרדים בכחול. יפה. נו. מה קורה פה? מי נמצא פה? וכולם חוגגים. החמאס חוגג.
אסם, שזה מינימלי בתורה של המלך, של המלך, ועוד פעם בהגבלה אסם הזה. ואילו הערב רב, כן, לא צריך להתחיל לפיד, איבט, כל המופיעים פה, אבל הערב רב כולל הכל. גלן כולל, שלא מומדים בתורה, לא אין בקדושה, לא שומרים את השבת, את היהדות, את הקדושה. כן, הערב רב, נו, מי בא? אסם. כן, וגם התאווה המייללת, למדילה המיוצב, איך מתפעלים ב-18, שלוש פעמים ביום, זה לא סיפורים, כן, סיפורים יפים של איזה כוחות שמייללת וכוחות של משמה עיני כל עולם. לא, שלוש פעמים ביום, ב-18, אנחנו מתפעלים בכוונה, עשה ממנו את היגון והנחה. סידורים של הספרדים כתוב למעלה, למד יו, למד יו, ואבון והנחה. לא. שלוש פעמים מטבלים, אז זה כמה שנמצאים. זאת היא הממונה על תאווה, לישמעאל, וזה הסם, על גאווה, מסמל עיני כל עולם, זה החברים שלו, זה השמאל. מי שלא מאמין בשבת, בתורה וזהו, זה הסם. כי הם כל אלה הסם, הסם פעמיים, אשף, ארגון סוחרים, פלסטין, כן, מביאים פה, ואיראן כמובן שמספקת את הכל, ואני רק אפילו דאעש מופיע, כן, נו, כל המטרה לעשות תשובה. ורבותיי, מה התורה מספרת לנו פה על כל אלה? איפה הם היו? מה הם עשו? בדיוק מה שאברהם שגייס תלמידי חכמים, ואמרו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבלים, כל עבודה בשדה, כן, עבודה זה, בדיוק. שיבוד מצרים, בגלל שגייסו חרדים לצבא. טוב, לא יודע שנה, תלמידי חכמים היו חרדים. רבותיי, כדאי להתייחס לזה. כן, לעשות תשובה. כמה כואב הלב שהראינו טבלאות של ריפס, שעסקנו לזה ממש. הסכם אוסלו, פרס עשה שם, חוספתי זהו. אסון, טבלאות שעשינו עם פרופסור רליק על גוש קטיף, פשוט למען, אחד למיליונים. אם לפיד, יפנה גוש. מי שסתכל שם, מתייחס לזה, חתיכת אמונה כל הטבלאות האלה. ידוע ש... המדע הכיר בזה, וגדולי תורה אמרו לפרסם את זה. בכל זאת, נו, יצא שם התנתקות, אסון ושואה. מה זה שואה? שואה זה דבר נורא שמשתיים בו. כן, זה לא דווקא בגרמניה, גם העוטף הזה היה משתיים. איך קרה דבר כזה? השבת שיודע מה קורה למבוקש אחד, לא יודע מה קורה לאלפים. זהו. הרבוצה איזה מפחיל, מה יכול להיות מאחרז את זה, זה מסמרר. יש מסמרר שזה יכול להיות קונספירציה. זה עם היעוד ברק הזה, זה יעוד ברק, זה סרטן יצא וכל יכול. פשוט זה... מה שאני קורא, כל האפשרויות זה כל כך נוראות. מבוקש חדש שבק מוצא, ואלפי. חמאסיקים שוחקים להרוג לאבד, כמה יש ללמוד בזה ולעשות תשובה, שרק תשובה תבין את המשיח. המשיח מסתכל פה מאחורי חמאס, מעניין. חמאס בהגבלה זה מאוד לא פשוט, חמאס בהגבלה לסם, אנשים חושבים, והמייללת, אנשים חושבים קודם זה משחק, אתה רוצה את מייללת, תשים אותה, הנה תשים איפה שאתה רוצה, אתה רוצה את הסם אפשר, זה שטויות והבלים, רבותיי, זה מדע זה, כן? אוקיי, מה נעשה, מה נעשה? אני צריך לחכות למשיח, תורת. זה תורת משיח, שיראה לנו את זה. אמר רבא באמר ולעזר, מפני מה נענש אברהם אבינו, ונשתבדו בניו למצרים 210 שנה. מפני שעשה הונגריה בתלמידי חכמים. אז אני מקווה שלומדים תורה חרדים בישיבות, תלמידי חכמים, שנאמר ואין חניכה ואין ביתו.
רוצים אותם מצורה מצווה מצוות. Energy supplies don't want you to know about this trick to warm up houses for practically zero cost. This space heater is being called the Tesla. אוקיי, לא. יש כאלה שיסתכלו יפה, שלא יסתכלו. לא ודאי שלא. אבל כמה נופלים במשמות הולכות בגלל שלא רואים, מה זה? כואב הלב, כואב הלב. מה הם מתייחסים לקודים, כמו שהגדולים אומרים. אנחנו חושבים שאנשים חושבים שיותר חם, גלנט יודע יותר טוב מאתה, כן, ודאי, כן. הם יחסו את חמאס, יופי, אין לך מה, די, איי, איי. ובנצייה ובוצאי, מה רוצה אדון ביידן? יוחנן הפלסטיני. מה רוצה זה שם השני שנצא החוץ של אמריקה? כן, כן, אחרים לא. התנחלויות זה בסדר, זה ממש בסדר, זה מצב. וזריקו את המתנחלויות כמו שנגיוש קציף. התורה אומרת, הקיע אתכם הארץ, אם לא תשמרו מצוות, אז יצקיע אתכם. התורה לא יכולה לסבול תשומה, התורה. יצקיע כמו שהקיע גוש קציף, וכנראה יש לצקיע עכשיו. ותיתן לישראל איזה יופי מדינה. 67. שתהיה על ערבים ירושלים מי שהתבונן בצבלה שמצאנו מתנה ששת הימים בזמן שהפסדנו טוב מה נדבר פה לקיר איך זה לקיר לקלים שאתם מעוניינים לדעת אוקיי, זה הצבלה גיוס חרדים זהו, זה הסכנה שגיעו חרדים אוהו, אוהו כן, הדין מי יודע, כדאי לשים לב אם הדין לא מתחזק מידת הדין, ידע במצב כזה, מתחילים מתח בטילים, עכשיו היה, שלא היה כל הזמן, ידע, אני לא אומר את זה, אמרו את זה, כן. כדאי לדע שזה גם הזרקה, שאתם מתחילים לעשות משהו לחרדים, הקדוש ברוך הוא, מידת הדין מתעוררת. שהיא מתעוררת היי, מה שרבילי אמר עד עכשיו אני רואה את זה בעיניים כשהוא אמר מי שהולך לצבא מתגייש מהאש יצר, מהאש יבוא טוב, הוא אמר את זה ממש מלחמת סיני, אמר זה לא היה הרבה זמן לא צדק, הם היו הולכים אנשים יודעים את הישיבה וגמרנו מה שקורה לכאלה לצערנו הולכים לצבא ככלים זה ברוך השם, הציל הרבה חבר'ה שמעט התלהבו ללכת. עכשיו, טבלה מעניינת, שיש לה סבלנות לשמע ויראה. חמאס בהגבלה, אסם בהגבלה, ילדת בהגבלה. בעצם שזה מקרי, דעש דילוג די קטן. חבר טוב שלהם של החמאס, חברים מאוד טובים, ידוע. גם פתח. וחמאס הלא, כל הערבים הסכימו עם חמאס שהרג וטבח שום אחד מהערבים לא אמר ויצא נגד איך הערבים תומכים בחמאס, תהיה מדינה פלסטינית אחרי זמן קצר חמאס יהיה שם, אולי סנבר לא, אבל יהיה לא בטח יורש אם כן, טבלה חשובה מאוד.